שנת 2011, כזכור, היא שנת הכימיה הבינלאומית, ואנחנו היום עם זוכה פרס החברה לכימיה הישראלית, פרופסור דוד אבניר מהאוניברסיטה העברית. מזל טוב, רק שבוע שעבר קיבלת את הפרס. נכון. על מה? על תהליך שפיתחנו במשך שני עשורים האחרונים, שמאפשר לראשונה להחדיר לתוך זכוכית מולקולות שהן פונקציונליות, שמקורן או בכימיה אורגנית או בביוכימיה. בוא ננסה לפשט את התהליך. זה מתחיל מהדבר הזה, נכון? נכון. קוורץ זה חומר הגלם לתעשיית הזכוכית, וכדי להפוך אותו לזכוכית, כמו הזכוכיות האלה, השתיים האלה, כן, יש צורך לבצע התחה בטמפרטורה מאוד מאוד גבוהה. אוקיי. זה מאוד מאוד מתחם את סוג המולקולות שאפשר להכניס לתוך זכוכית, למשל מולקולות הצבע הירוקות שאתה רואה שם, הן כאלה שיכולות להחזיק מעמד בטמפרטורה של 1000-1500 מעלות. כשאתה אומר לתחם, אתה גם בעצם מתכוון להגביל. נכון, בדיוק. אוקיי, כי הרבה מאוד למשל חומרים טבעיים לא יכולים לשרוד בטמפרטורות כל כך גבוהות. בדיוק, בדיוק. והרעיון בבסיס הטכנולוגיה הזאת, שנקראת טכנולוגיה סולג'ל, זה היכולת להכין זכוכית בטמפרטורה נמוכה. שאתם עושים שימוש בעצם, אנחנו מדבר על טכנולוגיה, אבל זו ננו-טכנולוגיה, נכון? זו ננו-טכנולוגיה מבחינת תכונות החומר שמתקבל. הוא עתיר בין הקבוביות ננומטריות קטנות. אבני הבניין שלו הם כדורונים קטנטנים של זכוכית, שגם הם בגדלים ננומטרים. ומה שהטכנולוגיה הזאת בעצם מאפשרת לעשות, זה לקחת את העולם הענק של מולקולות אורגניות וביולוגיות, ולחבר אותן לתוך העולם המצומצם בהרבה של חומרים קרמיים וזכוכיתיים. אני רוצה לראות שאני מבין נכון. כן. אתם בעצם עושים תהליך ננו-טכנולוגי, כן. שבו אתם יוצרים, אם אני מאוד אפשט את זה, זכוכית שיש בה תאים קטנים שהתאים האלה יכולים לאחסן אורחים. נכון. והאורחים מאוד. האלה מאוד מגוונים. נכון, נכון מאוד. אנחנו לוכדים בתוך המטריצה הזכוכיתית מולקולות שיכולות לעשות פונקציות שונות ורבות. למשל. למשל, בוא נדבר על מה שיש לנו למשל. כאן על השולחן. הבאת לנו המון דברים מאוד כן. צבעוניים, מאוד יפים. אז, תבחר אחד, תגיד לי מה למשל. כל המולקולות שהבאתי כאן להדגמה הן כאלה שלא היו שורדות את התהליך הקלאסי של הכנת זכוכית. אוקיי. זה למשל צבע לייזר. הדבר הפרוד הזה, צבע לייזר. זה צבע לייזר, והוא דוגמה להחדרה של מולקולות אורגניות שמשמשות לצרכים אופטיים. למשל, לקולקטור סולרי. קולקטור שלוקח את קרני השמש ומסוגל להעביר אותם הצידה. לנצל אותם לאנרגיית חום. בדיוק. דוגמה אחרת, זה אפילו היכולת להכניס אנזימים. אז הזכוכיות רגע, סליחה. כן. אנזים, כמו שלימדו אותי בבית ספר, כן. זה חומר ביולוגי. נכון. חומר ביולוגי לא יודע אפילו מה זה טמפרטורה של מעל 1000 מעלות. נכון מאוד. אז נכון. איך בכל אופן הוא מגיע לכאן? משום שהצלחנו להחדיר אותו לתוך הזכוכית בטמפרטורה שהיא כ-30 מעלות, שהיא טמפרטורה שהיא מאוד נוחה לאנזים הזה. ויתרה מזאת, אנזים שנלכד בתוך המטריצה הזכוכיתית הזאת, היציבות שלו עולה בעשרות מונים, על יציבות של אנזימים שנמצאים סתם בתמיסה. רגע, סליחה, פרופסור אבניר, למה אני צריך אנזים בתוך זכוכית? אז הנה, אחד מהיתרונות של הלכידה הזאת, זה העלאה דרמטית של היציבות שלו לתנאי קיצון. באנזימים כאלה משתמשים לא רק לצרכים רפואיים, אלא גם לצרכים ביוטכנולוגיים, שאלה תנאי תעשייה או תנאים אחרים שהם מאוד קשים לאנזים. מסתבר שהכלוב הזכוכיתי מגן על האנזים בצורה כל כך טובה שאפשר לשים אותו בתנאים כאלה שאנזים מומס פשוט לא שורד בהם. והפונקציונליות שלו לא נפגעת? זאת אומרת, הוא מתפקד אותו הדבר כמו אותו אנזים מומס? זאת אומרת, באותה מפעל, באותה תעשייה, האנזים בתוך הזכוכית פועל אותו דבר כמו האנזים הרגיל? בהחלט. המדע הוא עתיר הפתעות, ואתה נגעת בנקודה מאוד נכונה. מלכתחילה אנחנו לא צפינו שהאנזים שילחד בפנים ישמר את התכונות שלו, והנה כן, זה הדבר וכך זה קורה. המטריצות האלה, במשפט אחד, כן, ממש זמננו קצר, לאן זה הולך קדימה? זאת אומרת, הפיתוחים האלה, לאן הם יגיעו? מה הדבר הבא שאתם מפתחים בחברה? לא רק בחברה, אלא גם במעבדות שלי ובמעבדות רבות ברחבי העולם. למשל, אחד מהיישומים נראים מאוד מבטיחים, זה להשתמש בזכוכיות האלה כמטריצות לשחרור מבוקר של תרופות.
הסיבה לאופטימיות בכיוון הספציפי הזה, הזכוכית הזאת היא מאוד ידידותית לגוף. אתה יכול להכניס אותה לגוף, הגוף לא מזהה אותה כחומר זר, לא מתנגד לה, היא משמרת את התרופות בצורה מאוד מאוד טובה, ועל ידי שליטה בנגבוביות הזעירות האלה, אפשר לשלוט גם בקצב של השחרור של תרופה מתוך המטריצה החוצה. יפה, אז אנחנו מאוד נשמח לארח אותך שנית כאן ולשמוע מתי התרופה הזאת אכן תהיה זמינה. תודה רבה שבאת אלינו. תודה רבה.